ב-13 בפברואר, ארצות הברית פרסה מטוסי F22 על יד אבו דאבי בגלל ההתקפות הגוברות של החות'ים כנגד האמירויות. שילוב של מלחמה פנימית בתימן, יחד עם המצור של הקואליציה הסעודית, הפכו אותה למדינה כושלת, כשלא נראה שבעתיד הקרוב יהיה פתרון המלחמה הזאת. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את המלחמה בתימן. עד 1990, תימן למעשה חולקה בין שתי מדינות. באותה שנה היא אוחדה בין הצפון, שנתמך אז על ידי סעודיה וארצות הברית, לדרום, שנתמך קודם לכן על ידי ברית המועצות. אולם מיידית לאחר האיחוד, המדינה שמפולגת שבטית, עדתית ובעלת טופוגרפיה הררית ביותר, שמקשה על פיתוח תשתיות ואחדות טבעית, מצאה את עצמה שוב פעם בתהליך פילוג פנימי. עוד בשנות ה-80 בקרב האוכלוסייה השיעית-זיידית של הצפון נוסדה התנועה החותית שמטרתה הייתה לספק שירותי דת ותמיכה הומניטרית לאותה אוכלוסייה ומאוחר יותר במזרח המדינה התפשטו תאי טרור של אל-קאעידה והפלגים שלו. ב-2007 בדרום, בסביבות עיר הנמל החשובה עדן, קמה מועצת המעבר הדרומית ומטרתה הייתה להשיב את המצב הקודם של שתי מדינות תימן הצפונית ותימן הדרומית. עלי עבדאללה סאלח היה הנשיא של המדינה הזאת ומי שנחשב לנשיא מושחת ולא יכול לנהל את המדינה בעצמו ללא סיוע חיצוני. למעשה מאז שנת 2000 ארצות הברית סיפקה לממשלת תימן הרשמית סיוע צבאי בהיקף של 850 מיליון דולר כדי להילחם בארגוני הטרור, בראש ובראשונה אל-קאידה, כשהיא אפילו ביצעה מאות גיחות אוויריות באמצעות מל"טים כדי למנוע מאל-קאידה שבחצי האי ערב להפיל את השלטון התימני הרשמי וליצור מדינת שריעה אבל אל-קאידה הסתבר בהמשך הדרך כארגון השני באחריותו לערעור היציבות במדינה. ב-2011, כחלק ממחאות האביב הערבי, גם תימן חוותה גל מחאות שהפכו להיות אלימות. בפברואר 2012, סאלח התפטר מתפקידו, ובמקומו מונה סגנו, עבד רבו מנסור האדי, מי שנתמך על ידי ארצות הברית ומדינות המפרץ. האדי ניסה להגיע לפשרה עם כל הפלגים היריבים, ולשמור על אחדות המדינה. אבל תימן כבר אז חוותה משבר הולך ומחריף. צמיחה מהירה באוכלוסייה מ-17 מיליון בני אדם בשנת 2000 ל-23 מיליון ב-2011 ובסופו של דבר 30 מיליון ב-2020 לצד משבר מים חריף כשכמות המים המתחדשת את נפש בשנה הצטמצמה לסך הכל 75 מטר מעוקב זו כמות מזערית שכבר אז גרמה לפליטי אקלים ואם מוסיפים לכך את אחוז החקלאים הגבוה כש-27% מכוח האדם המדינה עוסק בחקלאות, אז לא משנה מה האידיאולוגיה, ישנה בעיה חברתית שחיכתה להתפרץ. בניסיון לשפר את המצב הכלכלי במדינה, הוא הפחית מהסובסידיות על הדלק ב-2014, מה ששוב פעם גרם לגל הפגנות. הפעם החות'ים פתחו בהתקפה, מארגון בעל מהות חברתית יותר בשנות ה-80. בשנת 2004 הוא היה לארגון טרור שנלחם בצורה ישירה גם אם מצומצמת בהיקפה נגד הממשל המרכזי וב-2014 בתמיכת איראן פתח במערכה צבאית וכבש בתוך חודשים מודדים את עיר הבירה צנעה ואיים על הרי הנמל של אל-חודיידה וכמובן העיר החשובה ביותר בדרום עדן. הצבא התימני עצמו היה בסכנת פירוק כשחיילים זיידים רבים ערקו אל עבר המחנה החותי והביאו אותם נשק וניסיון צבאי וחיילים סונים ערכו בין אם למיליציות סוניות או למועצת המעבר הדרומית. במרץ 2015 סעודיה, האמירויות, בחריין ועוד מספר מדינות ערביות היו לקואליציה ומטרתה היא להשיב את שלטון האדי ולאחד את תימן תחתיו ובצורה עקיפה למעשה תחת האינטרסים של מדינות המפרץ הפרסי. הן הטילו מצור מלא על צפון תימן כדי למנוע מאיראן וחיזבאללה להעביר נשק, טילים, רקטות, תחמושת ויועצים צבאיים שיבנו את החות'ים מארגון טרור לארגון חצי מדינתי ובסופו של דבר צבא מיומן. למרות הבדל דתי בין הזיידים של תימן לשים של איראן ולבנון היה להם אינטרס משותף והוא דחיקת כל השפעה אמריקאית וסעודית במצרי באבל מנדב ודרכם איראן תוכל להגיע לשליטה באותם מצרים. האופי הטופוגרפי לא אפשר לסעודיה להוציא לפועל תמרון קרקעי שכן אותה הרריות על הוודיות הרבות מספקות תנאים מושלמים ללוחמת גרילה ומערבים מה שהגביל את המערכה שלהן לאוויר והים. האמירויות כן פרסה כוח צבאי שנכח במדינה עד 2019 וסיפקה אלפי שחירי חרב מסודן ומדינות אפריקאיות אחרות אבל בו זמנית לאמירויות וסעודיה הייתה תחרות על השפעה בקרן אפריקה בעוד סעודיה ניסתה להגיע להסכם עם ג'יבוטי להקים מתקן צבאי זר במקום האמירויות כבר הייתה במרוץ להקמת מתקנים כאלו בין אם באריתריאה, סומליה, סומלילנד, פונטלנד וכמובן באי סוקוטרה עלה והשתלטה גם אם לא בצורה רשמית במאי 2018 יותר מכך האמירויות תמכה במועצת המעבר הדרומית ששולטת היום בעיר עדן במאי 2017 מנהיגה הכריז על מה שכונה ההכרזה ההיסטורית של עדן ומטרתה לקדם את עצמאותה של תימן הדרומית וחזרה לחלוקה בין צפון לדרום. אבל תחת לחץ סעודי כבד, ב-2020 היא הסכימה לשתף פעולה עם שאר הפלגים כדי להגיע להפסקת אש ואיחוד המדינה מחדש תחת מנסור האדי. לאורך המלחמה הזאת, ארצות הברית המשיכה לתמוך בסעודיה ולמכור לה נשק למרות דיווחים רבים על הפרת זכויות אדם והפצצות ישירות נגד מרכזי אוכלוסייה. ממשל טראמפ אפילו הכיר בחות'ים כארגון טרור. הכרה שממשל ביידן נסוג ממנה כדי לשמור על האפשרות להגעה לפתרון דיפלומטי עם החות'ים. מעבר לחות'ים, מועצת המעבר הדרומית ואל-קאעידה, בתימן יש מספר מאות חברי המדינה האסלאמית ויש משבר אקלים והתייבשות מקורות מים. עם ארבעה מיליון עקורים ולפחות שני שליש מהאוכלוסייה שנזקקת לסיוע הומניטרי היא מדינה הרוסה והיא גם אחת מיבואניות החיטה הגדולות בעולם. דוח של האו"ם מנובמבר 2021 מציין שגם אילו המלחמה תיגמר ברגע זה ממש, המדינה עצמה תשוקם לא לפני 2047. ואילו המלחמה תמשיך, אז עד 2030 יתווספו עוד 1.3 מיליון הרוגים, ל-377 אלף ההרוגים שהמדינה כבר חוותה מאז 2014. חשוב לציין ש-60% מההרוגים האלו הם מרעב, צמא והתפשטות מחלות, וכל אלו בקשר עשיר למלחמה עצמה. עד 2030 אוכלוסייתה תצמח ל-36 מיליון בני אדם והיא לא יכולה להגיע לסיום המלחמה ללא פתרון דיפלומטי שיכלול גם את איראן וגם את החות'ים. אלו מוכיחים את עצמם פעם אחרי פעם ביכולת שלהם לשגר רקטות וטילים בליסטיים אל עבר ערי סעודיה ומדינות המפרץ הפרסי וגם מוכיחים את היכולת שלהם לנהל לוחמה ימית עם השתלטות על ספינות והטמנת מוקשים ימיים האזור הזה של מצרי באבל מנדב והים האדום חווה תחרות מעצמתית גוברת בין אם רוסיה וטורקיה שרוצות נוכחות בסודן הצפונית האמירויות ישראל ואיראן על אריתריאה טורקיה והאמירויות שמתחרות על סומליה ורשימה ארוכה של מדינות שכבר מחזיקות בבסיס צבאי בג'יבוטי או מנהלות מבצעים ללוחמה בפיראטיות באזור הנתיב שבין מפרץ עדן עד למזרח הים התיכון הוא עדיין אחד החשובים בעולם וב-2020 עברו בו 18,800 ספינות. במרכז המצרים שוכן האי פרים, בו לפי הפרסומים, סעודיה והאמירויות בונות נמל תעופה, ממנו הן תוכנה להילחם בחותים, או אפילו להקרין עוצמה בקרן אפריקה נגד טורקיה, וכל מי שתתחרה בהן. האמירויות משתמשת בהון הרב שלה כדי להחקיר נמלים, וכאמור, במאי 2018, היא השתלטה על האי סוקוטרה, אי אסטרטגי ממזרח למצרי באבל מנדב, והיא חותרת לשליטה מלאה בו, עם או בלי ממשלתו של האדי. לסיכום, נכון להיום, ידם של החות'ים היא על העליונה. ההפצצות של הקואליציה הסעודית לא הועילו בהכנעתם, ואלו הופכים להיות איום רקטי ישיר על הרי מדינות המפרץ, ואיום על תנועת ספינות בים האדום, כשהם כבר שולטים בעיר הנמל אל-חודיידה. ריבוי השחקנים בתימן מקשה על פתרון, והבעיות הפנימיות של המדינה מזינות את המשך המלחמה. זהו מצב מושלם לכל מעצמה שמחפשת סיבה לגיטימית להתערב בה, כדי לבסס כוח צבאי במצרי באבל מנדב. וקרן אפריקה. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על המשך המלחמה בתימן. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.